שבת שלום לכולם, פרשת ויקרא. ידוע שתינוקות של בית רבן כשמתחילים ללמוד תורה, המנהג הוא להתחיל בספר ויקרא, מהפסוק ויקרא אל משה. הרמז לכך הוא זה שיש א' קטנה במילה ויקרא, וא' הקטנה מזכירה לנו תינוקות של בית רבן. הרבה מפרשים שואלים מה המשמעות של א' הקטנה הזאת, למה יש שם א' קטנה. בעל הטורי מביא שמשה רבנו, זה מראה על הענווה של משה, הקדוש ברוך הוא קרא לו, אבל משה לא רוצה להגיד לכולם שהקדוש ברוך הוא קרא לו מתוך אוהל מועד. אז הוא כתב לשון, רצה לכתוב לשון ועיקר, שזה לשון מקרה, לשון שהקדוש ברוך הוא מתגלה באלומות העולם. אבל הקדוש ברוך הוא התעקש שיכתוב ועיקרא, הרי בכל זאת הקדוש ברוך הוא קרא למשה. אז הוא כתב ועיקרא, אבל עם א' קטנה, כדי להראות על הענווה שלו. אפשר להציע הסבר אחר, שאולי הקריאה למשה באמת לא הייתה קריאה כזאת ברורה, לא הייתה קריאה חזקה, ועיקרא עם א' גדולה, אלא קריאה קטנה כזאת, ועיקרא, זאת אומרת היה אפשר לחשוב שאולי, אני באמת שומע את הקול של השם, אני לא שומע, הגדולה של משה שבכל זאת הוא שמע. האתגר שלנו במיוחד בתקופה הזאת, היא לנסות למצוא את הקול של השם, שמדבר אלינו מתוך המציאות, גם כשממש קשה לפעמים למצוא אותו. שיהיה שבת שלום לכולם.